אז הנה שוב את הבור שלי מעביר הערוץ בסמטאות של פלורנטין כל כך חשוב והפחדים שלי שוב מתחילים לצוף אז איך כולם מסתובבים כאילו כלום כאן לא קרה אני יפה בלילות כמו איזה חץ במטרה וחשבת שוב את המסלול מההתחלה ואיך אני קונה את המילים שאתה מוכר וכמה זה עושה